ערב טוב לכולם. אני מאוד שמח לראות פה כל כך הרבה משתתפות ומשתתפים, צופות וצופים שבאו, עשו כברת דרך ארוכה חלקם, ולמרות שאין תקרובת, בכל זאת מצאו לנכון להגיע ולהשתתף באירוע המעניין והנפלא הזה, כך אני מקווה, של השקת ספרה של יערה בן דוד, לובשת בגד הפוך, מבחר וחדשים. הספר הזה יצא לאור זה עתה, או זה לא מכבר, בהוצאת הקיבוץ המאוחד. אני מניח שרבים מכם או מכן כבר ראו את הספר. ערכה והביאה לדפוס לאסניר, וכולכם ראיתם, התמונה של הספר מופיעה בהזמנה, ועל העטיפה יש קולאז' מעשה ידיה של יערה בן דוד. זאת אומרת, היא לא רק המשוררת בספר הזה, אלא גם אחראית על הקולאז' שמופיע על גבי העטיפה. אז ברכות ליערה בן דוד על הספר הזה שהיום אנחנו נדון בו. תודה. יערה כותבת ברשימה מאוד מרתקת, שכותרתה, אני טיפת הגשם שכל צבעי הקשת בה, הרהורים בשולי השירה. זו רשימת הרהורים שמופיעה בשולי הספר, או בסופו של הספר, והרשימה הזאת ריתקה אותי עד מאוד, לא פחות מן השירים עצמם, כי היא מאפשרת הצצה אל מאחורי הקלעים של נבחי הנפש של הכותבת. ובין שאר הדברים המאוד מעניינים שיערה כותבת ברשימה הזאת, היא כותבת כך: שירה היא חיפוש תמידי, ואצלי החיפוש המלווה בסימני שאלה הוא אחר הטווח הנכון ביני לבין המציאות, על ידי קירוב והרחקה לסירוגין של העדשה. אחד הביטויים לכך הוא אליס המופלאה של לואיס קארול, השתולה בשיריי עוד מספרי הראשון, והיא מצטטת, כל כך גבהה שפת הקוס, עד שהפכתי למשקע בתוכה. היא משתנה חליפות, הולכת על הגבול הדק שבין אמת לבדיה, חובה תעתועי זמן ומקום, מתמרדת בחוקיות של המציאות ועוברת טלטול פנימי. אלה תהליכים שהם מנשמת אפה של שירה. אליס מזכירה שלמילים בהם אנו משתמשים יש משמעות הרבה מעבר למה שמתגלה במפגש ראשוני איתן. בעצם אפשר לומר שהגיבור המרכזי בספרו הכובש של לואיס קארול הוא השפה עצמה, והוא משתעשע בה מתוך אהבה להיגיון, הנונסנס, והוסיף, כותבת יערה, שייחודו וכוחו של שיר הוא בתמהיל החד פעמי של מילותיו. מילים המביעות כוח רק במובנן המילוני אינן מעמידות שיר. עד כאן קטע מתוך דבריה המרתקים של יערה ברשימה שבסוף הספר, ואני לכן בחרתי לקרוא את השיר שי, שלמי שמחזיק את הספר הוא נמצא בעמוד 124, וכך השיר, שי. בסידור המדפים נפלה לי ערמה מן הידיים, ראשון ולא אחרון בסדר שהופר, ספר הרפתקאות, אליס בארץ הפלאות. מבין דפיו נשמט כרטיס,
תודה על השתתפותך בשמחתנו, ותודה מיוחדת על המתנה הנאה. כך בספר שקיבלתי מעזבונו של משורר שטרם נשכח, כי לא עבר זמן רב מאז מותו, והאבק שלי כבר מתערבב בשלו, כך הישר מן הבית שאליו לא הוזמן עוד, וימחר על חפציו ומראותיו. תודה לך, משורר, שאליס שלך חבוקה עכשיו בין ספריי. כשאשלוף אותה מן המדף, יבואו ויעלו כל שמנה וסלטה של אגדת לואיס קארול. ידפדפו בי מראות פנים, מילים קטנות כגדולות. כמה נשמה בדברים הבאים מעליהם מן החצר האחורית של הזמן. זה השיר שי, הוא שיר מרתק, שיר מאוד מעניין, שמתחבר אל מה שקראתי לכם מתוך דבריה של יערה. תראו, יש פה משהו מתוך אגדת לואיס קארול, משהו של היגיון. אתם מבינים, כשהכותבת מסדרת את המדפים, דווקא אז נופלת לה ערימה מן הידיים, והסדר מופר. כלומר, יש לנו פה הפרת סדר, או בלגן, או אי סדר, מתוך כוונה לסדר את המדפים. אז כבר יש מין דבר והיפוכו, ואז נשמעת הראשון בתוך האי סדר הזה, מופיע הספר אליס בארץ הפלאות. ואחרי שהספרים נשמטים מידיה, הרמת הספרים, ובמקרה אליס הוא הספר הראשון בתוך האי סדר הזה, אז במקרה נשמט גם פתק שעליו כתובות מילות תודה על השתתפותו של מאן דהוא בשמחתנו, ותודה על המתנה הנאה, וזה הספר הזה הוא מעיזבון של איזה משורר שעדיין לא הספיק להישכח. יש בשיר הזה איזושהי אמירה עלינו המשוררים, עלינו שכותבים באיזשהו מקום בתקווה שנהיה על המדף ולא נשכח, והיא מודה למשורר אבל חושבת על עצמה, וכשהיא תשלוף את הספר מהמדף היא תזכר בלואיס קארול, שהוא דוגמה ומופת לסופר שכבר עזב את העולם, האהבה כבר מזמן כבר כיסה אותו ואת קברו, אבל הוא לא נשכח. כלומר, אפשר לומר שניתן להתקנה בסופר מהסוג הזה, שאחרי כל כך הרבה שנים הוא בלתי נשכח. ואני אסיים כדי לעמוד במסגרת הזמן, ואומר שאינני יודע אם יערה מודעת לזה, אבל ללבוש בגד הפוך זה דבר שהוא בניגוד לכללי הדת או ההלכה מדרבנן, ששם אנחנו מוצאים בשולחן ערוך סימן ב' פסוק ג', יש שם הוראה מפורשת שאין ללבוש את הבגד הפוך. ושם נאמר על תלמיד חכם שאם הוא לובש את הבגד הפוך, מקפיד עליו והופכו, מדוע? שלא יראו את התפירות המגונות ואמרי החלוק. ועוד אנחנו שומעים שם בשולחן ערוך, שמי שלומד, לובש את הבגד הפוך, זה יכול להביא לידי שכחה. אז אני לא, זאת אומרת, הסיבה לכך שממליצים שלא ללבוש את הבגד הפוך בשולחן ערוך, היא שלבישת בגד הפוך מביאה לידי שכחה.
אז אני לא יודע אם כיוונת לזה, וכי הספר כולו מיועד לאי שכחה, לזיכרון, בעצם מרכז מבחר וחדשים, והוא בעצם ריכוז של יצירה רבת שנים שלך. בכל אופן, אני בטוח שמי שיקרא בספר הזה יזכור אותך מאוד, לא שאת הולכת לאיזשהו מקום מיד, אבל זה טבעם של הדברים בסופו של יום, והספר הזה מאגד יצירה באמת מקיפה, מרתקת ומעניינת, שנשמע עליה בהמשך הערב. אז תודה לך, יערה, על הספר הנפלא הזה. תודה עצמון, תודה רבה. וכעת אנחנו נשמע את ירונה כספי, שנמצאת בבית הסופר, באולפן שלנו שם, והיא תשיר לנו שיר מולחן משיריה של יערה. אז ירונה כספי, הנה אתם רואים אותה על המסך, ענר, אתה יכול להגדיל אותה, בבקשה. אוקיי, אז יערה, ברכות, אני כל כך שמחה שניתנה לי הזדמנות להלחין את שירייך, אני מרגישה שיש לנו יצירה משותפת שהיא נצחית בעיניי. אז אני אבצע את השיר סודה של לורליי, מתוך ספרך החדש. היום לורליי יושבת על הסלע, יודעת את הבאות ואולי אינה מחכה לאיש. הזמן דואם מעליה, לעולם לא יהיה ניצוד, לעולם מהסלע מקטעת הנהל, לורליי צופה בצייד עורב לצבי, לא הרחק משם גלבולה ספן וסירה. La ra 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 Ah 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 Hayom lo relay yoshevet ala sala יודעת את הבאות ואולי אינה מחכה לאיש. בצבעי זהב ותכלת מסתרקת לאיתה, מה שחוללה לורליי בשירתה זר לא ידע, לא ידע מה עשה בבדת הנהר, לורליי צופה בצייד עורב לצבי, לא הרחק משם גלבולה ספן וסירה מהסלע בבדת הנהר, לורליי צופה בצייד עורב לצבי, לא הרחק משם גלבולה ספן וסירה פרררה עכשיו בין צבי וספן, לאן נעלמה לורליי עם שלל שירתה?
גל בולע ספן וסירה, גל בולע ספן וסירה, ירונה כספי, אפשר למחוא לה כפיים. תודה רבה. הנפלא, ואת שרת את השיר של יערה ששמו? סודה של אורלי. סודה של אורלי. אז תודה רבה, וכעת אני מתכבד להזמין, כמעט אמרתי לבימה, אבל אל המיקרופון, את פרופסור ניצה בן דוב, שמכבדת אותנו בנוכחותה, והיא תישא דברים על הספר לובשת בגד הפוך. פרופסור בן דוב, בבקשה. שלום לכולם, לכבוד לי להיות כאן, תודה עצמון. תודה יערה, על הספר היפה הזה. שומעים אותי? כן, כן, שומעים אותך יותר. שומעים, אבל שתגביר את הכל. להגביר קצת, כן. הכתיבה היא תעתיק חלקי מן המחוויה והמחשבה המהירה, ולרוב אינה יכולה לשקף את כל הניואנסים שלה ברגע היווצרותה. כותבת יערה בן דוד במסע המרגשת והעמוקה שלה, המשמשת אחרית דבר ארס פואטית מקורית למבחר שיריה לובשת בגד הפוך, ועצמון כבר ציטט מתוך אותה מסע שמסיימת את הספר. כולנו מכירים את ההרגשה המתסכלת שהחוויה הלובשת בגד של מילים נותרת בגד אם לא הפוך, אז לפעמים בוגדני, בגד בוגדני, הממעיט מכוחה של החוויה האותנטית. אבל שירתה של יערה בן דוד היא בגד הפוך, במובן המקנה לה את כוחה וייחודה. ספרה הוא סיכום ביניים החובק שירים מספרים קודמים ושירים חדשים, ופורס מניפה רחבה של נושאים, שירי דיוקן, שירים ביוגרפיים, ובהם גם סמיכותם של אהבה ומוות, ארוס ותנאטוס. שירים ארס פואטיים, שירי מסע, שירי הילד והילדות, שירים אקטואליים על מצב האדם בעולם ועוד. המבנה הכרונולוגי של הספר מאפשר מעקב אחר ההתפתחות של הקבוע מזה והמשתנה מזה בשירה שלה. במסע הפואטית של יערה, שנכתבה באוגוסט 2019, זמן לא רב לפני צאת הספר לאור, מתאפשרת התבוננות מודעת מן הצד וממרחק של זמן בשירים ובתהליכי הכתיבה, ואני מבחינה ביצירתה גם בסממנים ובמוטיבים נוספים, כמו חרדה קיומית, כמיהה בלתי נדלת ליש וגם לעין, המשתקפת בלשון פיגורטיבית מופלאה, זמן כשחקן ראשי בחיים, הקונקרטי שעובר מטמורפוזה ועוד. ההתאמרות של הנפש בעולם מצויה כבר בכותרת, שגם עצמון דיבר עליה, למסע לקוחה מאחד משוריה. אני טיפת הגשם שכל צבעי הקשת בא, ולא אכפת לי להיכנס לתוכה. זוהי ההתאמרות של הנפש בעולם. יש בשירים הסתכלות ייחודית על החיים, על הגוף ועל התשוקות, ערגה לקיום הפשוט וגם לקיום המורכב, יכולת ומשיכה ללוש בחומר, להפיח חיים בדומה ובחצפים. למשל, ספרים משומשים על המדרכה, או בית הפוך, כבוד צו על גבו.
מעמד בפני עצמו יש בשיריה לבעלי כנף למיניהם, ליונה, על שלל האסוציאציות שלה, וגם לבז ולאורך. והקורא תוהה, האם אלה הם מלאכי טוב ורע, ציפורי נפש, המחשה של רצון להמריא, להגיע למרחקי ארץ. אני מכילתה כאן באמפתיה עמוקה את האחר, את הזר והפליט, ואת האח היחיד שמותו הטרגי רודף אותה, את האם הפרטית ואת האישה על מגוון פניה, מיתולוגית, רומנטית, דחלולית, גרוטסקית, ובתמונות הלשון הסוגסטיביות והמרקוריות חוברים השמע, הריח והראייה לביטוי תפיסתה של המשוררת, את המלאות והקוליות של ההוויה. אחרי המבוא הזה, אני רוצה להתייחס, יש בדעתי להתייחס לשני נושאים. האחד משותף לכל המשוררים שמשאירים את השער שלהם לילדות פתוח כדי להלבישה בנוסטלגיה או לבוא איתה חשבון, ואחר, הייחודי ליערה, המתמודדת בדרכה שלה עם מותו הטרגי של אחיה. מן המפורסמות של הילדות משקל עצום בחיים ובשירה, ואצל יערה היא בת לוויה משמעותית, החל מקובץ שיריה הראשון, שבו נאמר, בשיר שנקרא מתוקף הנסיבות, המוקדש לדודתה הירושלמית, שמאחרית הדבר אנחנו יודעים שהיא ובעלה הרופא היו חסוכי ילדים. ובכן בשיר הזה, מתוקף הנסיבות נאמר, וכאז אני החורשי בחיקה, חסוך הילדים, ואקרא למיחוח הלחם החם לבוא באפי. כושר משוש, הריח וגמתם, כמו בעוגיית המגלן של פרוסט, הם דיירי משנה בשיריה, כפי שנאמר גם על המורה ברטה מכיתה א', השיר בעמוד 176. ומי יודע אם השיר הנהדר ברוח הזמן לחטיבת השירים החדשה על הרצונות שמסרבים להתפרק ממכסיהם ועניינו הלחם שנבצע, נפרס, נמרח, נלעס, נתלעלע, נבלע, נדחס, לחם נחמה, לחם נקודים, לחם אדמה, לחם הפנים, לחם מלחמה, לחם סתרים, גזל ומתת. מי יודע אם אין מקורו של השיר הזה על הלחם, באותו לחם חם שאפה הדוד, חסוך הילדים, ושובל ניחוחו, מוסיף ללוות ולחצות זמנו. גם בשיר אחר, שבו ההודעה במשיבון מחליפה כל אנושי בזמן אמת, עולה מיד אסוציאציה בלתי נמנעת. תמיד אני געגוע לריח לחם, לגשם רך. וישנו גם איש הבוצע מן הלחם החם, בשעות הנמתחות עליו כמפרס בודד. השיר קצה, מתוך הפרק המוקדש לאח, שהסתלק טרם זמנו, נפתח בתמונה שלהי קיץ זהובים. שלהי קיץ מרפרר לעבר האמירה התלמודית, שלהי דקייטה, קשיה מקייטה, שלהי הקיץ, סוף הקיץ, קשה מן הקיץ. קושי נפשי ופיזי, והרגשת קץ עולים מהרמיזה הארמית. הרמיזה הנוספת היא לשירו המורבידי של ביאליק, הקיץ גובע, שדימויי מוות וצבעי שקיעה ושלכת תבועים בו כשהפרדס מתרוקל מטיילים ומטיילות ומחסידות המרחיקות נדוד. ובשיר של יערה, נדנדה איטית כמו מרירות עדינה ממוחה בפה, וחללים רוחשים מתרחקים זה מזה, ונקראים כענן מצורות אדם, מגלמים את הקצה הקיומי, את ההתרוקנות. מה שאופייני לפואטיקה הקולאז'ית
המיוחדת בספר הזה היא ההלחמה של שתי רמיזות או יותר. וכך השיר שהחל ברמיזה לשירו של ביאליק מסתיים באלוזיה ברורה, מפורשת, לשירו של דוד פוגל. מה עוד אוכל לומר שלא חשתי עד אפס קצהו? לאט עולים סוסי, סוסיו של פוגל. הצבעים הזהובים והכתומים של השקיעה, של טרם לילה, בשירו של ביאליק, התחלפו בצבע השחור של הלילה, בשירו של דוד פוגל, המדמה את מסע החיים ומסע לוויה. שתי אלוזיות בהצטרפותן מניעות את השיר מגסיסה אל מוות. לצירוף של היי קיץ, המתכתב עם הקיץ גובע של ביאליק, יש הד בשיר נוסף בפרק המוקדש למותו של האח, שיר ד' בעמוד 82. בשבותה בסלובניה, המשוררת מקטלגת וממקמת את מראות הנוף הזר והקסום. כאן האח והעיזים, ושם סוסים ומרבץ חזירים וכלבים, שם קרחי התירס, עגבניות אדומות על אפיסן ולא מאדמה לאדם ותפוחי אדמה לחורף. שוב התכתבות עקיפה עם שירו של ביאליק, הטובל בעבי ארבעים מתבוססות בדמן, ומסתיים בהוראת צירוס לאנשים שהסתיו מתדפק על חלונם. צאו אחינו תפוחי אדמה. בכפר הסלובני, תפוחי האדמה לחורף כבר נאספו, וההכנה לחורף היא אחרת. שלהי קיץ, זה הזמן להחליף את הרעפים. מהדאגה למזון בחורף המזרח אירופי לשירו של ביאליק, עובר שירה של בן דוד לדאגה למעוב בחורף המזרח אירופי. הוכחה ברורה ששלהי קיץ ברמזים לאסון מותו של אחיה עולה מארבעת חלקי שיר אחר, שגם הוא נפתח בשלהי קיץ, וחותרתו נאבק למצילו רגע לפני, עמוד 95. חלק א' בשיר פותח בהיאבקות של האיש, לא עם אחרים, לא עם מלאך המחליף לו את שמו לאחר שהוא חרה על ידו, אלא במאבק פנימי של האיש עם הצל האפל שבתוכו, שעליו לא הצליח לגבור. שלהי קיץ, בשקט פורר מכתישים, חזר האיש לפנות ערב מן הפארק. כל הלילה נאבק עם צילו ולא יכול. גם כאן באה לידי ביטוי הפואטיקה הקולאז'ית של יערה בן דוד, שהרמיזה להיאבקות עם האלים יעקב, שהרמיזה להיאבקות של יעקב עם המלאך, עוברת רמיזה מעקדת יצחק. הנה האש ואיה הצל, שואל האיש שחזר מובס מהפארק. יצחק בתנך שאל את אביו, איה הסל העולה. ואילו השיר, בשיר של יערה, שואל את אביו המת על רוח עדים, המתעתד בו מבלי יכולת להכריע. בסיפור העקדה לא ידוע עונת השנה שבה הצביע הבן על האש ושאל את אביו, איה הסלע עולה. בשיר של יערה, עונת השנה שבה הצביע הבן על האש ושאל את אביו, איה הצל, היא שלהי הקיץ. שלהי הקיץ. לבעלי כנף ולהתאמי הטבע, יש בשירתה של בן דוד מעמד מיוחד, על פיהם היא בוחנת זמן ומקום, יכולת השתנות ואפשרות לראות מעבר לנגמה, וגם לצלול לנבחי הנפש. בשיר מטמורפוזה נאמר, משך הזמן תלוי סיפורים, מנוחות לאורך חוטי החשמל במתח הגבוה, ואז במשק אחד, דוש עניות, הן תופפות על גד ביתי,
כשבות ולמלכות עבודה. בציפורים אלו מפנה מקום נוסף, פנימי או מטאפיזי, וכך היא אומרת, וכאן שהפרספקטיביה מאפשרת לראות את מה שאיני רואה בעיני הבשר. זאת אחת הדוגמאות לסיומי פואנטה מבריקים המאפיינים לא מעט משיריה. במסע שלה, כותבת יערה בן דוד, כי לפעמים הדחף לכתיבה חזק כמו הפחד ממימושו, כאשר נדמה שהמילים מתגמדות נוכח עוצמת החוויה. ומסתבר שאין זה הקונפליקט היחיד שאיתו היא מתמודדת. בסוף המסע היא מתייחסת לדילמה פנימית המשותפת לכל אומן, והיא נובעת מצד אחד מצורך עז בבמה מוארת ומחבקת, ומצורך עז עוד יותר ללכת אל מאחורי הקלעים ועם הצירה. הפעם בחרתי בבמה המוארת. הדברים האלה התחברו אצלי עם שיר הדיוקן הנפלא של יערה, פושטת צורה בעמוד 126, הפותח בהבעת רצונה להיות יונת המבול שנשלחה מתיבת נוח לראות הקלוע מים. ואחר כך החליפה את זהותה ונהפכה לציפור אלמונית בסתר המדרגה, מפני שמעשה בשליחות שיעדו לה שולחיה. וכך, מיונה שיצאה בשליחות למרחקי עלי זית של ספר בראשית, היא הפכה ליונה ציפור סטטית של מדינת שיר השירים, שם היא אמנם נקראת לצאת מאלמוניותה, לגלות את יופייה ולהשמיע את קולה, אבל היונה של יערה, גם את השליחות הרעפתנית הזאת, אינה ממהרת למלא. המטרמורפוזה שבה בחרה שומרת על פרטיותה. היא הרי יודעת שבעולם החדש בחוץ, עלי ירוק אינו אלא עוד בזמן קצוב, כמו זה שטבע לפניו. מאחורי הקלעים, או על הבמה המוארת, לובשת בגד הפוך, ראוי שיתקבל במאור פנים על ידי כל מי שהשירה יקרה על ליבו. תודה רבה לפרופסור ניצה בן דוב, שלא רק שהפליאה בדבריה, אלא עמדה במדויק במסגרת הזמן, וזה יוצא מן הכלל. אני מודה לך על כך. וכמובן שיש עוד הרבה מה לומר, אבל זה במסגרת הזמן שהוקצב, היה מעל ומעבר הרבה חומר למחשבה. וכעת אני מתכבד להזמין לשאת דברים את המשורר רוני סומק, שממתין בסבלנות לתורו, ואנחנו מתים לשמוע מה יש לו לומר על לובשת בגד הפוך. בבקשה. תודה רבה, ערב טוב. קשה מאוד לדבר אחרי הדברים הנהדרים של ניצה, שתמיד יודעת לסמן קווי אורך ורוחב בכל מפה שהיא נוגעת בה, אבל אדם קרוב אצל עצמו. אני לימדתי בבית ספר תיכון כמעט 40 שנה, יחד עם מזל קאופמן שעוד מעט תדבר גם, וכשקראתי את הספר ועברתי על השירים וראיתי שהמון המון קרובים אליי, נעצרתי בשיר בעמוד 176, השיר שניצה בן דוב הזכירה אותו, אבל אני מבקש לקרוא אותו ולהגיד עליו כמה דברים. זה שיר שמתאר מורה. עכשיו, אני מכיר את חדר המורים, אני מכיר את המורים, אני מכיר את הזיכרונות על מורים, ואני יודע כמה קשה לתאר, כמה קשה לקחת דמות מהזיכרון, מהעבר, ופתאום לגרום לדמות הזאת להיות דמות שמככבת מחדש. אני רוצה להגיד, או אני מבקש להגיד, שכל פעם שאני קורא שיר שמתעסק בדיוקן, אני נזכר בהגדרה הנפלאה של סטניסלבסקי מתוך הספר שלו, עבודת השחקן על עצמו. סטניסלבסקי היה במאי, הוא היה תיאורטיקן של תיאטרון, והוא כותב בספר הזה, חוויית התפקיד היא יכולתו של השחקן לחוות את רגשותיה ומחשבותיה של הדמות המגולמת על הבמה בתור מחשבותיו ורגשותיו שלו, בכל עת שהוא מגלם בה את התפקיד הנתון. החוויה היא יסודה היצירתי של
זה יגידו אחר כך ששיטה סטניסלבסקי. ויערה נוקטת פה ממש לפי ההוראות של אותו במאי דגול. היא מתארת את המורה שלה לא רק כתיאור של מישהי שעושה סלפי עם הזיכרון שלה, אלא כמישהי שמנסה לחוות מחדש את החוויה, וגם אני מוסיף את העובדה שהיא בעצמה הייתה מורה, ולכן היא סוג של סוכנת כפולה במקרה הזה, ותראו כמה שהשיר הזה יפה. המורה ברטה, תמונת מחזור. מורתי ברטה מכיתה א', בה נשארתי כיתה כי לא ידעתי להיעלם אלומות מילים, גם לא לחייך מסכות בשפה הזרה. שפתיה משוחות באודם של תמרור עצור, שערה בוקלה ורשת דקה אוחזת את הבייגלה המאפיר שלו, כמו מסגרת לסיפור חיים מפויח ומחורר. פעם, כשעברה בין התורים לבדוק מחברות, ברחתי לה מן הכיתה. היא לא קייתה בי למחרת, במרחק שנים המורה ברטה עדיין מהדקת בי מילים נכוחות, בודקת פנים צברון, במותה היא דיירת משנה מוגנת בשיריי, פוקחת עיניים, דבש וחזרת תחת לשונה לשוני, כעת חיה. ואני לא ראיתי את המורה ברטה, ואני חושב שהיחידה שראתה אותה זה המחברת של השיר הכל כך יפה הזה, אבל אין ספק שפתאום עמוד 46, 176 מקבל חיים. אני גם שמח להגיד שאני קראתי את השיר הזה במקום מסוים, ושמע אותי, שלחתי אותו לגלעד מאירי, שעורך עכשיו אנתולוגיה על שירי מורים ותלמידים, והתגובה המיידית שלו הייתה שהשיר הזה יהיה באנתולוגיה, אז כך שהשיר הזה ימצא לו בקרוב עוד מקום. אבל כל הדברים האלה הם ניסיון להראות דרך טיפה אחת את מה שאני חושב על כל הים, ולהודות ליערה על הספר הכל כך יפה הזה, ואם מותר לי עוד מילה, אז לשלוח מחיאות כפיים גם לחברתי האהובה ירונה כספי, שכל כך יפה שרה את השיר קודם. תודה. אז תודה רבה. תודה רוני, כל כך שמחה לראות אותך. תודה גדולה לרוני סומק על דבריו שתמיד מעניינים ומרתקים, ובקליפת אגוז הוא מביא לנו ספינה שלמה. וכעת, היות והזכרת את ירונה כספי, אז אנחנו נשמע אותה בשיר נוסף, וירונה, את תציגי לנו את השיר שאת הולכת לשיר, אז בבקשה ירונה. כן, אני כל כך שמחה שפרופסור ניצה בן דוב בחרה את השיר קצה, כי אני לחנתי את השיר לפני מספר שנים, וממש תפרתי לשיר את ההפקה הכי, זאת אומרת שאני רציתי ככה לתפור לשיר את הכנפיים, כמו שרוני סומק תמיד אומר, ככה בחרתי לשיר כלי מיתר בהפקה מאוד מאוד רחבה, והשיר הזה יצא כסינגל. אז אני ממש שמחה שככה היא הקדימה אותי, אז קצה. שילי קיץ זהובים הם קצה הכמיהה, ואחרי המה נדנדה איטית כמו מרירות עדינה נמוכה בפה. מסביב חללים רוחשים מתרחקים, זה מזה שלהי קיץ זהובים הם קצה הכמיהה, ואחרי המה נדנדה איטית
כמו מרירות עדינה נימוכה בפה מסביב חללים רוחשים מתרחקים זה מזה מסביב חללים רוחשים מתרחקים זה מזה ונקראים כענן מצורות אדם מאות וחלומה שלוחשתי עד אפס קצה שילי קיץ צהובים הם קצה הכמיהה ואחרי המה ירונה כספי, שלהי קיץ של יערה בן דוד, המנגינה עושה צדק לשיר והשיר למנגינה, וזה יוצא מן הכלל. אז תודה רבה לך, ירונה. תודה, תודה. על השירה הנפלאה הזאת. וכעת יבחר, אתה מזל פה? אני לא שומע אותך, תפתח את ה... מזל עכשיו תדבר דרך הטלפון, ואנחנו מקווים שנשמע אותה. טוב. אני אחבא את הרמקול אצלי, כדי שלא יהיה צפצוף. מזל, דברי. הרגע, אני אציג אותה. דוקטור מזל קאופמן נמצאת איתנו, ככה דרך יבחר, יעזור לנו, ואנחנו נוכל לשמוע את דבריה. אז דוקטור מזל קאופמן, בבקשה. עצמון, אתם שומעים אותה? לא, עדיין לא. רגע, אז ננסה עוד ניסיון. רגע, דברי עכשיו. אוקיי, שומעים? שומעים, כן, שומעים. כן. שומעים? איך זה נשמע? האם אפשר לדבר עליכם? נשמע בסדר גמור. כן, אוקיי. אז שלום לכולם וערב טוב, אני מתנצלת, אלוהים יודע מה קרה כאן למחשב, אבל... זדון שלא תלוי בי, אבל אוקיי. אז אני באמת אומר את מה שככה החלתי לומר. ראשית, שוב, אני מצטרפת לכל הדברים הטובים והנפלאים על הספר היפה והשיר הזה, ובאמת שאין מילים. אני רוצה לפתוח ולדבר, להמשיך מתוך העיסוק בשם הספר. אני חושבת שהתייחסו לזה, מקווה שלא אחזור על דברים של אחרים. אז אם כן לובשת בגד הפוך, הדוברת מצביעה על עצמה. היא אינה חומסת, למשל בניסוח העושה שימוש בשם העצם, לבישת בגד הפוך. זוהי הלובשת בגד הפוך. ואם לומר על משקל שירה שדניה רביקוביץ' בגד מאש, אין עליי בגד בכלל, כי הרי זאת אני הבוערת, כך גם כאן, זוהי הנגלית לעין, כלומר המשוררת, יערה בן דוד, היא החושפת את התפרים והתחים וההחלבות של שפתה שלה, שפת עצמה ובשרה, מראה וחושפת את הבטנה וקטירות המחת שלה, את הספר הגס והספר הפרום, את צריבת הלשון וקרע הלשון פרודותה, היותו במרכאות חורים דקים, בציטוט כמובן. המשוררת יודעת שהדיבור במשעיס הוא משלה, אותו צד תקני של הבגד, זה המאפשר פיתות בחסות החשופה הממוזגת, לרקום קרודות מילים לאושר בדיון, זה שהוא מילים, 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 כיסוי הסופן נטף קטן מאותו התור, וחוצץ בפני הפסלתו שלא תהל זו מפעפת ויוצץ,
כלשונו של ביאליק, כגילוי וכיסול כמובן, ויערה תאמר כמצופחת עמו, אחרי שכיסו המילים את שיש לחסות וגילו את הגלות לבדו, אולי עכשיו להביט פנימה עין בעין לראות. ואומנם שירתה מהלכת על סף תהום. והציטוט, תהום מלאה כל החיה, ואני החיה מלקקת ונרגעת, כאילו באת ארפי בקרביי. סף שבו שמחת יופי של מפגש החיים והמתים בין כבות ידיו. כלומר, היופי כבר נופה את פייתו, את חינופו למה שישנה את פניו, את החלטו, החלבתו וחוט המוות. כך למשל בפרצורות הבאות היפהפיות, היופי הוא בפרי שהבשיל והחמיט לאיתו, וכבר הוא יצוף בתוך השפה כמו דבר והיפופו. או היכן שהמלא מחסיר, ירח הרירי חסר ומלא, סמוי מן העין, היכן שהשער ננעל, שהפתוח נסגר, כלשון הנזירה, לא באתם בשעה המתאימה, הכל סגור כעת. אלו מקומות הם מסוכנים גם לקורא. חלקת הלשון מתפכת באירוניה במקומות הללו, מחליקה אל שורות כמו גם במוות לנו נחלה וחלק משותף. בניתוח המלא מדבר איתי בחליפת לשון, וזה טבעי שגם במוות לנו נחלה וחלק משותף. והמשוררת הראה להחלטה הזו עשויה לנו, הכביש רט והשיר מחליק עליו כמו כלום, היא אומרת. הקורא מושלח מן הנחלה, נדרש לצאת מן הקווים, אל תוהו שרירותי המקיף אותו כמו ציטוט, למשל פרח ומה שמקיף אותו בשרירותיות שאין למעלה ממנה. התאום אינה רק מצולה, התאום היא גם זמן, נכון יותר, היא בעיקר זמן, קטוע, כמות, כזה, שראשיתו בלידה מוקדמת, זמן בין הזמנים. בשעה זו עוברים מחיים אל חיים ומשליחים מחמרות במצולת הערב הכבד. אני בורט מזמן אחר מן העיגולים שאבן נקרעת למים, ומן המים הסוגרים עליי בעיגול. או אפילו הרס רגע, כמו בתמונה הבאה, על האדנית בחלון, הרס מוטרף של יומים. וכן, כל שעה, כפי שהיא אמרה, מסוכנת בעולם. הבגד ההפוך מצביע גם על הפניית עורף לנורמטיב, להליכה בתלם, זהו נופו של מי שנחשב למשוגע, של עזר, של האחר, אבל גם של המשורר, שפניו מופנות אל שירתו, כשהיא ממהותה שרויה וסוד, חודפת את המאמץ ההרמנותי ומזכירה את פניה, אולי אף ממנו עצמו, מפנה עורף ולא באה גם לקראת הקורא. היא אומרת זאת, המילה כבר אינה אותה מילה, והיא זרה, חפה מכוונות, יפהפייה היא מחוללת, שוכחת את עצמה ומשתנה. ראו גם למשל את השיר על ון גוך, השירים המוקדשים לדליה רבקוביץ' שמאזכרים את שירה בגד מאש המקפל בחובו גם את הדרמה של מתיה. במסתו הנפלאה לבית בספר הפואטיקה של החלה, שאני ממליצה בחום רב, אומר בשלר, הבית הוא אחד מכוחות האינטגרציה הגדולים ביותר עבור מחשבותיו, זיכרונותיו וחלומותיו של האדם. הבית הוא גוף ונשמה, הוא העולם הראשון של האדם. לבישת בגד הפוך נקשרת איפה גם בהשלטו של הבגד, בהסרה, בקילוף של שכבות, של חפצים, של בתים, בריקון הבית, בפרידה. בשעה זו הלשון היא לשון קינה וצער. הבית פרוץ לרוחות, מחוסר הכרה, והעולם נעשה זר ומנוכר. מצטטת, איני מעזה להתקרב לבית שהתפלט מהנשב, ולא בגלל הקורוזיה. שנה או יותר הוא עומד כך, נקי מנחסיו, מנשימותיו, מנחשים, מראשי תצמים. בציטוט אחר, לא, במותה לא התעטפתי בשיר, הוא חיכה שם כמלבוש מיותם. ועוד ציטוט, להתעורר כמו אליס במקום אחר. בית אימי נושר מעליה כמו כסות מגוף בוגדני, מה שנפלש מהצירות בשר מעצם, ערוות קיר. פיגורת הבגד ההפוך היא עמידה על גבול פתוח וחציית גבולות. זוהי שירה של בבואות כפולות, השתקפויות של ריבוי פנים, של משחקי אורפל והיפוכי מבט, מלמטה למעלה, מן הצדדים ולאחור במראה, כבמשחקי אליסה בארץ הפלאות. הדוברת מקרבת, מקטינה, מגדילה, מחברת ומחסירה,
עומדת על בלימה, שמנסה לתפוס עוד, להבין יותר, לתקן, להתנגד, להפוך את תנועת הזמן ולהשיבו לאחור. בשירים אלו, בדומה לקולאז'ים שרבים מהם מופיעים על כריכות ספריה, משתקף עולם שהוא לבירים סבוך ומתעתע, ובא בעת כזה הפותח אפשרויות התמונות בעבר ובעתיד לבוא. שיחות, הזכות, לשון אפל ללשון, כפל לשון, והליטרציות מבנים את המשפט השירי ליצירת אירוניה המנכיחה מציאות אבסורדית, מעופכת היגיון. כשאני מביטה בשמיים המתקרבים ומתרחקים כמו חשבון פתוח וחיבור וחיסור ותיקון, כמו אישון העין ואלף, גוף מגוף. בציטוט אחר, אמי ואהובי במראות הכפולות, גדלים ומתקדמים, אוספים ונאספים. אך יש לעתים שההכפלות וההיפוכים הללו מחריבים אותנו גם לרגעים נסיעים של מצב חסר. אם שמנדולינה של שישי בבוקר ביהודה מקבי קיבח פרחו, אך שמש בא וקובעו הפוך, ויד רוח נעלמה העיפה לתוכו כלים נפישת מטבע והללויה. אז ראיתי איך כוללו השמיים למדרכה, להמליכו על, על הציפורים המנקרות. הדברים שאמרתי כאן הם מעט שבמעט, אסיים במילים ובציטוט מתוך המסה המצוינת של יערה כותבת על עצמה ועל כתיבתה, שגם הם בסימן המלבוש. רגע מכונן, אני מצטטת, רגע מכונן הוא העצירה על סיכם של בולעני זמן הנפערים לפתע בדרכי, ומחכים אותי לדלג מעליהם כמעל מסוכות, אנומליות למיניהן מדורות לכתיבה, לכתיבה שואבת השראה ממצבי גבול של ביטון שרופר ועמידה על גלימה. ואני מצטטת, אני לוליאן המחבל, שומר על איזון שביר, אוקיי מילים באור נמר. תודה רבה, ושוב אלף התנצלויות על שיטת ההרצאה הזו, שבחיים לא יוצאתי בה באופן כזה. תודה לכם. תודה רבה לדוקטור מזל קאופמן, ותודה ליבחר גנור שאפשר את השידור הזה, ואפשר למזל בכל זאת להישמע, למרות שהיא לא הצליחה להיכנס ולהיות נוכחת כאן בדמותה. הדברים היו מאוד מאוד מעניינים, ואפשר עוד לדבר רבות בשם הספר ובמשתמע ממנו. אז בבקשה, צביקה ניר, בבקשה. ערב טוב, אותי אתם שומעים? כן. מזל שהתיישבתי פה עם עת ונייר, כי אחרי הדברים שנאמרו לפניי, גם ניצה בוודאי וליאורה ומזל, אז אני צריך להתאים את עצמי. אני קראתי לדבריי, שמתי כותרת, סוכנת סמויה במחשבות האחר. קטע, או פסקה משיר, מהשירים החדשים של יערה, תדר אחר, בספר, בפרק נסוג מחוץ לזמן, בעמוד 162, אם מישהו רוצה להיים בשיר, אז יש לי הפרעה מדי פעם, אז אני נתקע. שומעים טוב. אוקיי, הבית האחרון בשיר הזה אומר, אהיה סוכנת סמויה במחשבות האחר, רוקעת פס אור ארגמני, מחתיאה אהבה אפשרית. אני עוד אחזור תכף לסיבה מדוע בחרתי בשורה הזו, ואני רוצה לציין כי ראיתי בה ניגוד מסוים, לדברים שכתבה יערה במסה, המסכמת את הספר, כבר בעמוד הראשון, בפרק שכותרתו להיות נקודה ארכימדית, כותבת יערה, ואני מצטט, שירה מושכת להתחבר לנשימותיה ולאסוציאציות שלה, ויעודה לב הקורא, לא מעבר לכך. אמנם היא מסייגת את האמירה הזו בהמשך, אבל ההכרזה הזו, על סוג של בלעדיות הלב, בחירה על כל המשמעויות המטאפוריות, אפילו המטאפיזיות של הלב, איננה עומדת בקנה אחד, לפחות לפי הקריאה שלי וההתרשמות שלי והחוויות שלי משיריה של יערה. מעבר ללב יש את המוח.
אם בכלל ניתן להפריד ביניהם. המוח על כל משמעויותיו והשלכותיו, עיקרון, ידיעה, חשיבה, אפילו תודעה וזהות. אבל לפני כן אני רוצה לומר שקריאה בספר השירה הזה, בקובץ השירים הזה, משולה בעיניי לצלילתו של דולי פנינים בים. במשך כל הקריאה נתנגנה באוזניי האריה המפוסמת של נדיר מתוך דולי הפנינים של ביזה. שיערה בוודאי מכירה, והנה עוד דוגמה שהשירה איננה אך ורק ללב, אלא גם למוח, לזיכרון ולתודעה. ולכן ספר זה הוא כמו קרקעית הים, מרובדת בצדפות, בתוכן קרויות וקבועות הפנינים. פורט סולל לתוכו ודולה צדף או צדפה אחרי צדפה, עוקר מתוכה את הפנינה, מלבש אותה בעצמו, לא רק לפי הלב, אני מדגיש, אלא גם ובעיקר לפי המוח, הזיכרון, האסוציאציה, התודעה. הזכרתי את האריה של נדיר מתוך דולי הפנינים של ביזה, כי שירים רבים של יערה מזכירים או עוסקים במוסיקה, באופן מפורש, בעסקור מלחינים, צירות שונות, כלי נגינה, וגם באופן מובלע, יש הרבה מוזיקה בטקסט. ולא רק במוזיקה, אלא גם בכל תחומי האומנות. תואר פלסטית למשל, תיור, אנחנו קוראים על ון גוך ורנואר, וכמובן עוסקת יערה בשירה עצמה, בין אם בשירים המוקדשים למשוררות, דליה רביקוביץ', חדווה רחבי, בין אם כאלה שמוזכרים במפורש או במובלע, כבר הזכירו, פוגל, גלי, אלזה לסקר שילר, מייקובסקי, ועוד ועוד ועוד. אז אני אחזור כרגע לתחילת דבריי לגבי הביטוי סוכנת סמויה במחשבות האחר. סוכנת סמויה. מה פירוש הביטוי הזה? סוכנת סמויה היא דמות שאינה נראית, דמות שהחליפה זהות כדי להשיג מטרה כלשהי, החליפה שם, החליפה קווי אופי. דרך אגב, במאמר מוסגר, אינני יודע אם יערה נולדה בשם יערה, אבל ניכר לראות בשיריה במידה רבה הם תחנות במסע לעיצוב הזהות האישית שלה. וחלק מעיצוב הזהות הוא השם. הבחירה בשם, או הסתרה שלו, כפי שהיא אומרת בפתח השיר זמן בעמוד 118, ואני מצטט, כל אותו זמן הייתי עסוקה בחיפוש אחר פסבדונים מתאים, עולם, דרכו אשתחל כמו חוט בקוף של מחט. פסבדונים, תעמי, עומד באותה משוואה שסוכנת סמויה. שם בדוי, היעדר שם, החלפת שם וכיוצא בזה. ולא במקרה לדעתי נמשכת יערה מוקסמת וגם מתכתבת עם פרננדו פסואה, כתב כידוע תחת כ-70 שמות את ההטרונימים המפורסמים שלו, והיא גם מצטטת מספר האי נחת שלו בעמוד 78. אבל לכל איש יש שם, כבר כתבה זלדה. לכל איש יש עשרות שמות, הכריז פסואה. אבל לכל איש יש גם אין שם, משתמע משיריה של יערה, אין שם, אני המשוררת נמצאת בחיפוש מתמיד לתחליף שלו, ולא רק לשם כינון הזהות שלי, אלא גם כדי שיתאפשר לי לחתור למחשבות האחר, כמו חוט בקוף של מחד או בקוף של מחד. המסע לעיצוב הזהות האישית שלה, איפה, במידה רבה כינון עצמי באמצעות האחר, מוחו של האחר, מחשבותיו, לטעמי האחר, הוא כמובן הקורא. לא רק אל ליבו היא חותרת, אלא גם, אולי בעיקר, אל מוחו, אל מחשבותיו והתודעות שלו. במחה זה, עוברת המשוררת לא רק תהליך של חיפוש שם, או הסתרת שם, שם זה משהו הרי אמורפי, חסר משמעות פיזית, היא גם עוברת תהליך של חיפוש נוכחות מטריאליסטית, נוכחות גופנית פיזית,
או כפי שהיא מציינת, שיר בעמוד 128, נוכחות אחרת, אני אקרא קצת מתחילת השיר, נוכחות אחרת, מה שמחבל בסיכוי להישמע מטבורו של עולם, זאת העיר המאושנת, מתגבהת מעליי בלי ציפורים. לבד מול הזכוכית. אפשר לרדת מדרגה מתחת לאדמה, משם כל הסולמות מוליכים שרטת בבשר, ליבת התמר השארתי אי שם, כאן קוראים באור גזעים ותו לא, והיכן להסתתר. לנוכחות הזו פולשת נוכחות אחרת, מקצה השמיים עד קצה הלשון. שוב אני מדגיש, זה לא בעיני השאלה, אלא יש פה איזה סוג של תשוקה להיראות בעיני האחר, במחשבותיו. לכן היא גם לובשת בגד הפוך, וכך דיברתם לכם, לכן היא גם קוראת קולאז' לאחד מספריה, היא קולאז' בעצמה, ולכן היא גם פושטת ולובשת צורה, אם תסתכלו בעמוד 126 למשל, בשיר, פושטת צורה, כעבור 40 יום, הייתי רוצה להיות היונה, יצאה מן התיבה, שליחות למרחקי עלי זית, ולא שווה עוד. הקושי שלה היה לחזור, לא מפני שטעתה בדרך ומקפיות טובה, ברגע שנקע רגלה באדמה, הייתה היונה לציפור פושטת צורה, אלמונית בסתר המדרגה. הייתה יונה ציפור מסרבת לראות את המצופה ממנה, שהרי בעולם מחדש בחוץ, הרי ירוק אינו אלא אות לזמן כתוב, כמו זה שטבע לפניו. הצורה אליה היא שואפת בעיקר בספר הזה, היא הצורה המכונפת של ציפור, בעיקר זו של יונה, עוזרת ונשנית בשיריה שוב ושוב. אני נדמה לי שכבר דיברו על זה, וזה די בולט, אני לא אחזור יותר מדי בעניין הזה. אנחנו רואים שגם היונה או הציפור נמצאת בקולאז' על העטיפה של הספר עצמו. לקראת הסוף, באמת ניסיתי לדבר בקצרה, נוסיף ואומר משהו מהאספקט האישי שלי. הייתי בין הראשונים שקראת הספר, כתבתי התייחסות אישית עם סיום קריאתו ליערה, ציינתי בפניה שאהבתי מאוד את הספר. אין ספק שאהבה מקורה ברגש, בלב, בלב הקורא, אבל אהבתי אותו דווקא בגלל היותה הסוכנת הסמויה שנכנסה למחשבותיי. אין קושי לדעתי למשורר, בגלל למשורר לירי, לחדור ולהיכנס ללב הקורא. הרבה יותר מאתגר ומעניין למשורר, להפוך עצמו לסוכן סמוי, החודר למחשבות האחר, לאתגר אותו, לעורר את מוחו, להוציא אותו מכפעונו ומכבעונו. אותו הקורא, שבדרך כלל הוא מרוחק, עלום, הוא לא ידוע, המשורר. הדרכים, איך שחלקן פרסתי פה בפניכם הערב, אשר יערה מצאה וסללה להיכנס למוחי, הן יצירות אומנות, הן אותן הפנינים שהצלחתי, אני מקווה, לפלוט מתוך צדפי שירתה, על כך לא ערכתי ואהבתי לשיריה. תודה רבה, יערה. תודה. תודה לצביקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרים העברים, על דבריו. הייתי גם שמח לשמוע מה כתבת ליערה, אבל זה כנראה משהו אישי, אז לא נשמע את זה, אבל אולי יערה תספר לנו בהמשך. בכל אופן, עכשיו ננסה לשמוע את לבנה פינקלשטיין, ומקווה שהמיקרופון שלה לא יחזיב הפעם. בבקשה, לבנה. שלום לכולם, ואתם שומעים אותי עכשיו? עכשיו מצוין, כן. יופי. אני אקרא מספר שירים, ומתוך לובשת בגד הפוך, של יערה בן דוד. רגלי מבשר, במות אחי. סיבוב מפתח בדלת,
ללא קול כמרחפת אני נכנסת אל בית אמי, על השולחן הגדול, עיני ארצות בתהילים, מפלסות דרך באותיות. הנה כבר נופל עליה צלי, צילי השקוף, והיא בשלה. שפתיה נאות וקולה, ואני שומרת הסף, ממתינה. עיניה עוד שוחחות על הפסוקים, כשמזווית העין היא רומזת לי, סוף הפרק, סוף פסוק, עוד רגע תסיים. נטועה במקומי אני מותחת זמן מפולש, דפשי. וחומו המנחם עוזל כמו דם מן האורקים. תליינית זמן שכמוני. שאשתה בו כדי שיניח לה עוד שהות קטנה של חסד. בשקט הנערם אני רומזת לנפלית הקטנה להתקרב, והיא קוראת שפתיי, עיניה בעיניי כובשות צעקה. אז קוטעת עמי את המזמור, מפשילה ראשה לאחור, ידיה הריקות סוערות, על פניה, שערה, רעד בחייה הנטוש, כובד חיבוקי המיותם, וכמו ריח שרוף בחלל. איך לא ראיתי כבר אז בכבוד הנורה הקטנה בתוכה? השיר הבא, בריסל, 2016. השמיים נפלו על אמיל ורהרן. כתב מיקובסקי כשהבלגי האהוב עליו, בחיוכו הרך והדרו המשוררי, נמחץ בשוגג תחת גלגלי הקטר. עוד לפני כן, במלחמה הראשונה, קרסו על אמיל הטוב שמע של בלגיה המדממת שלו, בנוקאוט גרמני מכוון. בכל זאת, איש לא שיער שמאה שנה בדיוק לאחר מותו, יערבלו בלוטות הטעם קוביות מר מתוק של תוהו בלגי. עכשיו גם רנה מגריט מרים מעט את מכסה ארונו, יונק מקטרת ומציץ בשעונו, נבוך למראה בגידת הדימויים שלו. טלטלת אשליות מרקידה את מערומי המאה ה-21. ואיך לצייר מציאות אם לא בבעותי צלליה, בארפילי עצימת המבט, תביעה אחת פנימה. בריסל. השיר הבא, מתת. איש המנדולינה של שישי בבוקר ביהודה המכבי השתהה מעט לשלוף מפניי את פני אמי, הצופות עכשיו משדות הכותנה של העננים, נקראים בתנועה איטית, נמסים. כי בא חיוכו, אך שמש באה בחובעו ההפוך, ויד רוח נעלמה העיפה לתוכו צליל נקישת מטבע בהללויה. אז ראיתי איך צללו השמיים למדרכה להמליכו על הציפורים המנקרות. והשיר האחרון שאני אקרא זה מתוך מחרוזת שירי מסע ביפן. חלום אלף האגורים מאוריגמי שרקמה הילדה מהירושימה הותח בפסלה המניף אגור אל על. רק הוא חסין בפני פגעי הזמן. מה לא ידעה סדאקו ססאקי לפני מותה? סדאקו סטאקי, סדאקו ססאקי, בת השלוש,
מנפגעי הפצצה בירושימה, היא האמינה שלא תמות אם תיצור 1,000 אגורים מאוריגמי. תודה רבה באמת ללבנה פינקלשטיין. מזמן לא שמענו את קולך באירועים שלנו, והיה שווה לחכות לך. זה היה נפלא. אני אשמח לבוא ולהצטרף תמיד. אני מאוד מבליט על זה. יופי. אז באמת תודה רבה לך, לבנה. רשמנו את זה בפנינו. כן. וכעת אני אבקש מירון הכספי לשיר לנו עוד שיר שהלחינה משיריה של יערה בן דוד. את תציגי את השיר, ואחר כך תשיב לכל המברכים והדוברים קלט המסיבה הזאת, ההשקה הזאת, יערה בן דוד בעצמה. אז ירונה, בבקשה. תודה רבה. אני אבצע את שיר אושר. זה השיר הראשון שאני הלחנתי של יערה, שראה אור באלבום שהוצאתי, שהוקדש לשירת השוררים, שקוראים לו דדלוס ציפור. אגב, גם הלחנתי את עזריאל קאופמן. ככה מאוד שמחתי שמאזל ככה לשמוע אותה. והשיר הזה, הוא פותח את האלבום, והוא גם מוצא מקום בלובשת בגד הפוך. אז שיר אושר. במשק חולף נסקה מתוכי צעקה בגודל אגרוף, אחר נרקן אל פעימות רקתי, האזין לשכבות הדיבור הפנימי. במשק חולף נסקה מתוכי צעקה בגודל אגרוף, אחר נרקן אל פעימות רקתי, האזין לשכבות הדיבור הפנימי. במה שמחה נקנית אם לא בקנאות קטנות, קנאות קטנות, קנאות קטנות. במה שמחה נקנית אם לא בקנאות קטנות, על פריחת אירוסים בשדות אחרים. זרועות ענפים נלפתות זו בזו, על קרעי עננים מניחים פלפל לחשים. על בערות עונג, על תפוז הדם, שמן המור והמאור. במה שמחה נקנה אם לא בקנאות קטנות, קנאות קטנות, קנאות קטנות. במה שמחה נקנית אם לא בקנאות קטנות, על פריחת אירוסים בשדות אחרים. השמחה נקנית אם לא בקנאות קטנות, קנאות קטנות, קנאות קטנות.
במה שמחה נקנית אם לא בקנאות קטנות על פריחת אירוסים בשדות אחרים במשק חולף נסקה מתוכי בדממה מונחות ביחשב שכבות הנפש כנוצות שנשרו ירונה קספי. נפלא. תודה רבה. טוב, יערה, הקשבת בסבלנות ובטח בסקרנות לכל הדוברים, ושמעת, אני מתאר לעצמי דברים שלא שארת, ולא ידעת על עצמך, וכעת תורך להשיב ולברכייך. בבקשה. זה באמת ערב מיוחד ומרגש על ספר שנולד, ספר שמחייב אותי לצאת לקראתו, להקביל את פניו, את פני הקוראים והקרואים שבאים לחגוג את היוולדו, ולא להשאיר אותו בגפו. עודה שזה לא קל למי שלא אוהב את הפומביות, ובכל זאת השמחה היא שמחה ללא סייג. אז כמה מילות סיכום לערב היפה הזה. לובשת בגד הפוך, קראתי לספר, ושמענו כמה וכמה התייחסויות לכותרת הזו. את הבגד ההפוך שלפתי מאחד משיריי, והבחירה בשם הייתה אינטואיטיבית. בגד הפוך מגלה פנימיות מסתתרת עם סימני תפרים, ריחות גוף, צבעים שלא דהו עם הזמן במגע שלהם עם האור, ואני הרי מזדהה ומתכתבת עם המסתתר מאחורי הקלעים. לכן אני מוצאת חיבור גם לאלה שהם לא בקדמת הבמה. לפליט באשר הוא, לעובדת הנפלית המסורה המתגעגעת לילדה הרחוק בין הארבע, לספרן שפוטר אחרי 23 שנה של חיבוק ספרים, ומרתקת אותי לא פחות גם העין הפנימית, מה שנמצא תחת מראית העין, כמו למשל בשיר עיניים בעמוד 171. מה שהניע אותי להוציא את סיכום הביניים הזה, שיש בו חדש בצד ישן, היה אולי הרצון להתבונן בשלם ממרחק של זמן, ולפנות מקום לדברים שבדרך. זה מסע מדופדף בתחנות עצירה שונות, שמאפשר לי להיות ערה לתהליכים ולשינויים שעברתי ולכאלה שאני עדיין נתונה בהם. משורר הוא זאב בודד. כך על כל פנים אני רואה את עצמי כמי שאינה שייכת ומשתייכת. איך אמר המשורר ישראל פינקס? היות לבד הוא מקור כוחי. משורר הוא אכן זאב בודד, אבל בבדידותו הוא מנהל שיח עם קהילת המילים הגדולה, שהיא חבורה גדולה שחובה ומשוחחת ומשתפת. השיח יכול להזמין את כל העולם וברועיו אל תוכו פנימה, לשיר עם הציפורים, להתבשם בנופים, ולנשוב עם הרוחות ולארח כל אדם בשיריו אם רק יאות להקשיב, לחוש, ולהדהד. הרגע של הולדת שיר הוא רגע מכונן שבו יונים אפות מבית החזה, כמו בתרפויסט של מגריט, והיונים האלה משאירות אחר כך כלוב ריק באור מלא. אני הרגשתי צורך לכתוב את המסע בסוף הספר, והיו כאן כמה וכמה התייחסויות לכך, מכיוון שהריחוק בזמן מהשירים אפשר להסתכלות פנורמית ופנימית עליהם, מנקודת מבט של מבקרת, בוא נאמר כך. קיבלתי על המסע הזאת הרבה תגובות נפעמות ומחמיאות, ויחד עם זאת, מופתעות. אמרו לי שהיא לא צפויה, אפילו אמיצה, כי לא כל כך מקובל שמשורר כותב על שירתו. אבל אני רציתי שאחרית הדבר לספר תהיה מתוצרת עצמית, ולא מאמר אקדמי.
ובשלב זה ראוי לי להסתפק במה שכתבתי בה. שירה מנסה לסגור פערים שונים, שאחד מהם הוא בין החוויה לבין ההבעה שלה במילים. ניצה בן דוב ציטטה בדבריה משפט מתוך המסע שלי בסוף הספר, שבו אני אומרת שהכתיבה היא רק תעתיק חלקי מן המחשבה, מן החוויה והמחשבה המהירה. ולרוב היא אינה יכולה לשקף את כל הניואנסים שלה ברגע היווצרותה. ואני מוסיפה, מכיוון שזה המצב, המניע לכתיבה בעיניי נובע מדחף תמידי של ערגה וכמיהה להדביק את החומק ולומר דברים שאי אפשר למצות אותם עד תום, או שכמעט לא ניתנים לאמירה ולביטוי. זה הדחף להחיות שוב ושוב את הרף הקיום של מה שמשתנה כל הזמן והופך חיש לעין. כך למשל בשירים שכתבתי על אמי בחייה ואחר כך בעקבות מותה, אני אקרא את השיר בלוז להוד מלכותה בעמוד 137. בלוז להוד מלכותה. הוד מלכותה עדיין זקופה בכיסאה המתגלגל, באתרת כובעה המצל. היא מניסה במניפתה חרקי בוקר, ומכילה בעיניה תנועת כנף, מראות והרהורים. פנו לה דרך, הנה היא המרופדת בתפוחים, זקופים רצונותיה. במחוות מלכות מצביעה בחטף על שלטים בפתחי חנויות, ואני שומרת החותם שלה ואין בלתי. מגלגלת את כיסאה הלאה על המדרכה כעל שטיח מלכות. רחש הגלגלים מדבר בה נכבדות, והחולפים על פניה מרכינים ראשם לעברה. בעדנות של חלום שאין בו עוד חמלה, טיסה אימי על גלגלי זמן חלקלק עד המעצור. זה שיר שכתבתי אותו בעודה בחיים. הפער השני ששירה מנסה לסגור הוא בינינו לבין הזולת. הרבה לפני שהתוודעתי למחשבתו של עמנואל לוינס, הרגשתי תמיד שאי אפשר להבין ולהכיל עד הסוף את האחר. מסתבר שתמיד ובכל מצב, אפילו באהבה עזה שיש בה התאמות הדדית, יישאר בעינו קיומם הנפרד של שניים הנתונים באינטראקציה כלשהי. ובביחד הזה, כל אחד נושא בתוכו את המרחק הקטנטן בין הנאמר לבין הנעלם באלף. ואולי רק מילות השיר יכולות לסגור את הפער הזה שבין העני לזולתו, אם כי לא תמיד בהצלחה, אנחנו יודעים. ואני רוצה לסיים במילות תודה. קודם כל ללאה שניר, שערכה את הספר במיומנות, ברגישות, באהבה. הערב נאמרו הרבה דברים יפים, חכמים ונוגעים, שגם למען האמת גילו לי מחדש את שיריי. ואני רוצה להודות לניצה בן דוב, שהתמקדה בשני נושאים בשירים, הילדות והמוות הטרגי של אחי. והדגימה את ההבחנה המעניינת שלה לגבי הפואטיקה הקולאז'ית שמצאה בשיריי, בחיבורים מסיפור העקדה, מסיפור מאבקו של יעקב עם המלאך, באסוציאציות מביאליק, מפוגל, החיבור הקולאז'י שהיא ציינה בין יונת המבול ליונה משיר השירים, והתייחסות גם לסממנים נוספים בכתיבתי, דברים באמת עמוקים שהפתיעו אותי, ולמען האמת לא הייתי מודעת להם כשכתבתי את השירים, אז תודה ניצה. ואני רוצה להודות גם למזל קאופמן על הדברים היפים והמעניינים. ההתייחסות שלה למשתמע, לקשת ההשתמעויות של הכותרת לובשת בגד הפוך, ובראש וראשונה הפניית עורף לנורמטיביות
שזה אכן כך, כן? הפניית עורף לנורמטיביות, להליכה בתלם. ההתייחסות שלה לאליסה בארץ הפלאות, משחקי הבבואות הרבות שלה, ההתייחסות לאסוציאציה שהיא עלתה לשיר הבגד של דליה רביקוביץ', היחס ללשון, לאירוניה, באמירות שירות רבות שהיא ציטטה, זמן אחר, למשל, הדברים על הבית. תודה רבה מזל באמת על הדברים נראי העיניים. וגילוי נאות, מזל קאופמן עומדת להוציא ספר בעריכתה, ובעריכת חיים דהואל, לוסקי, סביב שירתו ויצירתו הפלסטית של עזריאל קאופמן. ותודה לרוני סומק, שהזכיר לי את המורה ברטה מכיתה א', כשעשיתי את צעדיי הראשונים בשפה הזרה עם המורה הקפדנית, שבמרוצת השנים השאירה בי דווקא זיכרון מפויס. גם אתה, רוני, ידעת להוציא מתוק מאז, מזיכרון ילדות בכיתה, בשיר המקסים שלך, נקמת הילד מגמגם, כשהמורה הייתה מנחמת אותך שגם משה גמגם, ובכל זאת הגיע להר סיני, ובהזדמנות הזאת אני גם רוצה לברך אותך על הספר החדש, כל כך הרבה אלוהים. תודה גם ליושב ראש האגודה, לצביקה ניר, שעושה רבות למען האגודה. תודה לצביקה על הדברים המרתקים שלך, סביב שהתמקדו בבית האחרון, בשיר סוכנת, שנאמר בו סוכנת סמויה במחשבות האחר, אהיה סוכנת סמויה במחשבות האחר. וההתמקדות הזאת שמתוכה יצאת לכיוונים שונים, וראית בשירים שלי תחנות במסע עיצוב הזהות, למשל השיר זמן, פנטרי, השיר פושטת צורה, והכל באמצעות האחר, האחר שהוא קורא, והייתי אומרת שהסוכנת הסמויה במחשבות האחר זאת לא רק המשוררת, זה גם הקורא עצמו. הקורא עצמו שהוא הסוכן הסמוי, ובקריאה הקשובה והרגישה שלו, יודע להתחבר לנתיבים ולמסילות של השיר. אז תודה רבה צביקה על כל הנאמר, גם המוזיקה שהתייחסת אליה, התייחסויות לאומנות שמצאת בשירים. ותודה לצביקה, לעצמון יניב, על ההנחיה היפה, על הדברים ביחס לספר, שהתמקדו בנקודת המוצא, הייתה אליס, בארץ הפלאות, המסע, הדברים שאני אומרת עליה במסע, אליס שעוברת תהליכים שהם מנשמת אפה של שירה, אכן זה כך. וקראת כל כך יפה את השיר שי, עם כל ההשתמעויות ממנו. אגב, זה שיר שנולד אצלי במקרה. ספר שקיבלתי מעיזבון של משורר, ונשמט ממנו פתק שהשתרבב בו בטעות, וכך נולד השיר הזה. ויפה שמצאת שם בשיר הפרה של הסדר מצד אחד, מתוך כוונה לסדר על המדפים. מצאת כאן דבר והיפוכו, דבר שלא חשבתי עליו. וביחס למה שאמרת, ללבוש בגד הפוך, ביחס לכותרת הספר, דבר שהוא בניגוד להלכה מדרבנן, שאין ללבוש בגד הפוך, ממליצים לא ללבוש בגד הפוך, כדי שלא יביא לידי שכיחה ודברים נוספים. האמת היא שאני לא הלכתי בכיוון הזה, אבל אני מודעת לכך שלבגד ההפוך יש השתמויות שונות, וזאת אחת ההשתמויות שלו. ובאמת דברים מאוד מעניינים נאמרו כאן, ואני רוצה גם להודות, תודה רבה
עצמון. אני רוצה גם להודות לשחקנית לבנה פינקלשטיין על הקריאה הרעותה והיפה משיריי, ולזמרת המכוננת והמלחינה ירונה קספי על הביצוע המרגש של שיריי, היא מלווה אותי עוד מספרי הקודם. ותודה לבית הסופר, לנירה תובל ולשחר על הסאונד, שדאגו להעלות את הערב לזום, ולכם, הצופים והמאזינים שטרחתם והקדשתם מזמנכם לערב על ספרי. אז ערב טוב ותודה לכולכם. אז תודה רבה ליערה בן דוד על דבריה שסיכמו בשביל... תודה רבה, יערה. של... רגע, רגע, עוד לא סיימנו. אתם תסכימו איתי שאי אפשר לסיים ערב כזה בלי שיר נוסף מפיה של הזמרת הנפלאה ירונה קספי, ואני בזמן שיערה דיברה ניצלתי את הזמן כדי לשכנע את ירונה לשיר לנו הדרן, ואת תציגי את מה שאת הולכת לשיר, ואחרי זה נוכל קצת לעשות מינגלינג. אז ירונה קספי, בבקשה. תודה לניר על הסאונד. כן, נכון. על הצילום ועל הזום. תודה. אז תודה, אני אבצע את גרביטציה של יערה מתוך לובשת בגד הפוך. שוכבת על הצד האפל שוכבת על הצד האפל יופי התהום תן לי לחלק אותך להפרות ועבר לכללי הדקדוק כמו עובדה חותכת, תן לי לחלה אותך. אותך. שוכבת על הצד האפל שוכבת על הצד האפל יופי התאום תן לי לחלק אותך להברות מעבר לכללי הדקדוק כמו עובדה חותכת, תן לי לחלק אותך, אותך. קרא אותי בקול מתוכי שנמות ביחד עידנים
אותך להברות מעבר לכללי הדקדוק כמו העובדה חותכת אין לי לחלק אותך אותך ירונה כספי, תודה לסיום נפלא, לערב מרתק ונפלא, אפשר לפתוח את המיקרופונים של כולם, זה הזמן להחליף רשמים, לשוחח קצת, ניתן כמה דקות למינגלינג וניפרד לשלום, תודה רבה לכל מי שבא ונשאר עד הסוף, לא אמר, המתוק, כן. ערב נפלא, מעניין. מרגש. תודה רבה, היה ממש יופי. תודה לכם, שעסק בערב הזה, היה מאוד מוצלח.